ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו, פודקאסט בממד אחר, פודקאסט שנעשה ונוצר להוראה ולזכותה של טנטון שלנו. תנה כהן, ילדה מהממת שכולה אור, שמפיצה אור והפיצה אור, ואנחנו כאן כדי להמשיך את מה שהיא נותנת ונתנה בנו. דולי כאן איתנו, דולי אדווה, אחותי, דודה של טנטון, כן. אפילו מעבר. מעבר לקיר. גם מעבר לקיר. דולה, את יודעת מה עלה לי המון בדרך? מה? תקשיבי, אני משתדלת לא לראות חדשות. לא כי אני מנותקת, ולא כי פשוט א' החדשות בוחרות לייצג הרבה לא טוב, מאשר טוב, ויש המון המון טוב בינינו. וגם כל עוד החדשות הן לא משהו שאני יכולה להשפיע עליו או להיות נוכחת בו, הן לא רלוונטיות עבורי, הן עלולות רק להציב אותי, או סתם לשון הרע, אבל אם יש משהו שלאחרונה חוזר על עצמו, זה המקרים האלה, וזה קצת, אני אגיד את זה, המקרי התאבדות שקיימים לאחרונה בילדים ומבוגרים. ולא רק שזה תופס אותי, זה גם מאוד מאוד מטלטל אותי, גם כשמדובר בילדים, וגם כשמדובר במבוגרים. ואני אומרת לעצמי, מה קורה כאן? מה קורה כאן? את יודעת, אני יכולה להסתכל באינטרנט ולהסתכל מה אחוזי עליית ההתאבדות בשנים האחרונות, וכאילו לפתוח עיניים, אבל אני אומרת לך גם בלי להסתכל שברור לי שיש פה עלייה דרסטית וחריפה וחריגה, ואני שנייה רגע מתמקדת רגע בילדים, בסדר? חשבתי עם עצמי, מה גורם לילד להחליט שזהו? שאין יותר עתיד, שאין אופטימיות, שאין סיכוי שמשהו יכול להשתנות. הרי זה עניין של שבריר שנייה, בהחלטה של רגע, שהיא על חזור, היא בלתי הפיכה. וזה מחבר אותי אל מול הפרויקטים שאנחנו עומדים מולם. ואני חוזרת שוב, ילד הוא לא סתם מגיע למקום שבו הוא מגיע, ואני מנקה שנייה רגע, אני לא מחפשת אשמים, ואני לא מחפשת ביקורת, ואני לא מחפשת אצבע מאשימה. עצם זה שעמד פה ילד, נשמה גבוהה תאורה, שהחליט ברגע אחד שנמאס לו, אבל זה לא נמאס לו כי הוא לא הצליח במשחק מחשב, וזה לא נמאס לו כי הוא לא קיבל את הצהריים שהוא רצה, וזה לא נמאס לו כי הוא לא יצא לטיול השנתי. כי משהו מבפנים עמוק, אין בו איזשהו רצון להמשכיות. ואז הסתכלתי אחורה, ואתה מסתכל לראות את נפש האדם. עכשיו, דיברנו על זה הרבה, דולי, שהפסיכולוגיה משתנה, והיא כבר לא כל כך רלוונטית. כאילו לא שהפסיכולוגיה היא לא רלוונטית, אלא הכלים משתנים כל הזמן, כי הדור משתנה, כי העולם משתנה, כי הלוחות משתנים, כי משהו כל הזמן קורה. ואני זוכרת שגם אחרי השבעה כולם דיברו איתי על 5 שלבי האבל, תראי, התהליך, אל תדברו איתי על תהליכים, אל תדברו איתי על שלבים, א', כי אתם לא יודעים, ב', כי הם לא רלוונטיים, הם לא רלוונטיים. והסתכלתי אחורה, וכמובן שטנטון היא זאת שעומדת מולי כל הזמן. ואני אומרת לעצמי, ילד מתחיל מהבית, בכמה ביטחון הוא קיבל, וכמה אהבה הוא קיבל, וכמה חיזוק חיובי על דברים טובים הוא קיבל. ואז זה מתגלגל לסביבה שבה הוא צומח. המעטפת שנמצאת סביבו, מה בכלל החממה שבה הוא גדל, מה העקרונות שעליה היא מושתת, על מה שמים דגש, על מה רואים בו את העיקר, על מה נותנים פידבק חיובי. ואני מסתכלת על הפרויקטים, ואני אגיד אותם בכל, ואת תדייקי אותי. הקמנו 3 פרויקטים. להוראה של טנטון, ובזכותה. כי כמו שאמרתי בפודקאסט הקודם, היא המורה דרך שלי. בעצם היותה, בלי צורך בלתת הוראות, היא פשוט חיה את מה שכולנו צריכים לחיות אותו. ופשוט לקחנו מילדי הגן, קראנו לפרויקט הראשון ושמת בתנה, שזה בעצם לעודד את הילדים להגיע מהבית עם חיזוק חיובי, ולשתף בו את ילדי הגן, שזה פתק נחת. הרווחנו פה גם שההורים ראו את הילד על כל דבר קטן. דולי אפילו קרמון, נועל נעליים בבוקר לבד, ולא התווכח איתי על הנעליים של הספיידרמן, בחר לבד נעליים ונעל אותם, פתק נחת.
איזה כיף, הוא שם לב, הוא הרגיש שההורים שלו רואים אותו בבית, מחזקים אותו על המעשה הטוב שהוא עשה, והוא מלווה עם זה בכיס שלו, עם התחושה הטובה הזאת שראו אותי, עשיתי משהו טוב, קיבלתי פידבק על זה, נכנסתי לגן, וגם בגן קיבלתי על זה פידבק חיובי. מה אנחנו מייצרים בזה? אנחנו מייצרים סביבה שהיא מייצרת ביטחון מהבית שלה, ומביאה את הביטחון אל הגן. וכל זה על דרך החיובי, לא על דרך השלילה. אל תעשה ככה, אם תעשה ככה אז. בוא נעצים את הטוב. ואז אנחנו עולים קומה גבוהה יותר. אנחנו מגיעים ליסודי, שזה שלב קצת יותר, עם בשלות קצת יותר גבוהה. כי הרי כשילד קטן הוא קודם כל מסתכל על האני שלי, הוא קודם כל זקוק בלחזק את מה שקיים אצלו. כילד קטן, אני זקוק שיראו אותי, שירגישו אותי, אני זקוק לבנות את הביטחון האישי שלי. ואז כשאני בשלב קצת יותר מתקדם וגדל עם השנים, אני בעצם מבסס את הכישורים החברתיים שלי אל מול ראיית האחר. כשזה בעצם השלבים של היסודי, שאני קצת יותר יוצא מעצמי, ובעצם פותח את העיניים לראות את מי שמולי, ואם הוא זקוק למשהו ממני. ואם אנחנו שנייה רגע הולכים לתת משתמח, על המשתמח שאמרנו בפרק הראשון, שבעצם היכולת שלך לתת מעצמך משהו עבור מישהו שחסר לו, אתה מפודבק ישירות. זאת אומרת, אתה מקבל פידבק חיובי ישירות. ואני אגיד רגע, שחברה מהממת, שקוראים לה שמרית ודודי, שאנחנו מאוד אוהבים, אנחנו ברוך השם עטופים בקהילה מבורכת, אני מאחלת לכולם להיות כל הזמן בסביבה טובה. חברה מאוד טובה, שגם הבת שלה בגן עם טנטון, והיא פשוט הרימה פרויקט, שמרגש אותי כל כך. בעולם. ושהוא חייב להיות בכל בית ספר. ממש. שקוראים לפרויקט הזה סיירת תנה. שתנה זה ראשי תיבות של טוב לב, נתינה ואהבת חינם. ממש. כשבעצם המטרה שלו... אין דבר שיותר מתמצת את המהות שלה מהדבר הזה. אין. סליחה, קטעתי אותך, אני פשוט, את יודעת שהפרויקט הזה, אחד הדברים שהכי מרגשים אותי, אחי. גם שמרית יודעת את זה, מסכנה, אני משגעת לה את השכל. בהזדמנות זאת, סליחה, שמרית, על החירפון מוח על זה. זה באמת הפרויקט הכי מרגש, ונראה לי הכי נצרך עכשיו. פתחת, את יודעת, כאילו, פתחנו וישר צללת באמת, כאילו, אולי הדבר הכי מפחיד, מאיים, כאילו, גם אובדן, גם אובדנות, גם בקרב ילדים, זה כאילו הנוקאוט של הנוקאוט בתוך הנוקאוט, שכאילו הדבר שכולם מפחדים ממנו כל כך. וגם כל הזמן אני חושבת שכולם מאוד חוששים שזה לא יקרה אצלם, שלא נפספס, איך עושים לו לפספס, ודיברת על זה שצריך להגיע מהבית עם איזשהו חוסן, וכשאני חושבת על סיירת תנה, שעוד לא הצגנו אותה. שעוד מעט תסבירי מה זה, כאילו בא לי להגיד את הרקע של זה, לפני שאת כזה מניחה את זה ומשחררת את זה לעולם. אני מתרגשת יחד איתך, דולי. ממש, זה באמת הדבר הכי מרגש שיש. אז המחשבה הזאת היא שזה נכון, כל אחד יוצא מהבית שלו, וכאילו כל הזמן, בדיוק כמו שאמרת, בלי לחפש אשמים, אלא לחפש איפה אפשר לקחת אחריות. על מי האחריות הזאת? על מי שבבית, על מי שבסביבה, על מי שברחוב, על מורים. על חברים בכיתה, על ההורים בבית, על האחים, על מי זה? ואני מרגישה שמתוך טנטון דווקא, שפשוט הייתה עם רדארים כאלה מטורפים לסביבה שלה, לא משנה איפה היא הייתה. כל הזמן כאילו לקחה אחריות על כל מקום שהיא נמצאת בו, ילדה כל כך קטנה, שכל הזמן ערה למה קורה סביבה. וכל הזמן לוקחת אחריות, כל הזמן לדאוג שאנשים סביבה יהיו בסדר והם יהיו שמחים, והיא גם לא האמינה אם מישהו שיחק אותה. כאילו אם מישהו מחייך כאילו, היא לא. וצריך להבין שזאת באמת ילדה קטנה, והיא לא ויתרה לנו. זאת אומרת, עד שלא היינו יודעים, באמת, אני זוכרת שאפילו היו רגעים שאם מישהו היה לידה בוכה או צוחק, היא הייתה שואלת, זה מהתרגשות? את מתרגשת? או שאת, היא הייתה אומרת לי, דולי, את עצובה או את מתרגשת? היא רצתה לדעת בדיוק, כאילו, מה המצב האמיתי שלי? כי היא הרגישה אחריות. והיא באמת הרגישה אחריות. ואני חושבת שכולנו צריכים להרגיש אחריות. אם אני יכולה לספר אנקדוטות קטנות על טנטון, שהן, שוב, מתוך ילדה כזאת קטנה, ואיזה רמת אחריות הייתה לה, אני גרה ממש מעבר לקיר, אנחנו בבית דו, ואני באמת, ליטרלי מעבר לקיר, ובאופן באמת פלאי, אני לא יודעת אפילו איך להסביר את זה,
היו זמנים שבהם מספיק שאני הייתי קצת מבואסת, או כזה לא הרגשתי טוב, או... ואיכשהו 5 דקות אחר כך דפיקה בדלת, והקטנטונת הזאת היא נכנסת, ואומרת לי, דולי, באתי אלייך, ואז הייתי מתקשרת אלייך, ושואלת אותך, גלי, את אמרת לה משהו? ומה את היית אומרת לי? היא פשוט הייתה אמרת לי, אני צריכה ללכת לדולי. בדיוק. בלי הסברים. לפעמים גם הייתה לוקחת תיק קטן, ובקשת ממני לארוז לה כזה בגדים, והיא פשוט רצתה ללכת אלייך. וכשהייתה נכנסת אליי, וממש כמו קרן אור, היא כל כך הרגישה אותי, וזה נשמע הזוי לאנשים. אבל יש לנו כוח לאנרגיות שלנו, יש לנו כוח לתדרים התת-קרקעיים שאנחנו מעבירים אחד מהשני. תעשו ניסוי, כן? תעשו ניסוי. הדבר הזה של, בדיוק חשבתי עלייך, איך התקשרת, זה לא קורה סתם. נכון. זה בגבוה, בסדר? זה מישהו, זה למתקדמים. אבל תעשו ניסוי. תעשו ניסוי, תראו מה קורה כשאתם מאוד מתאמצים וחושבים על מישהו, או מכוונים אליו משהו, איזה מין תדר תת-קרקעי, ותראו מה קורה. כן. טנטון חי את התדר הזה. ואני מרגישה שהיא ממש כיוונה אותנו להיות בתדר הזה, כל הזמן. וכשאני חושבת על סיירת טנא, שבאמת עוד מעט תסבירי מה זה, אני חושבת שהבסיס של זה, הוא שאנחנו מחויבים לקחת אחריות. מחויבים. אנחנו מחויבים להיות ערים לסביבה שלנו כל הזמן. כל הזמן. כל הזמן. זה לא שאלה של בחירה. זה לא, וואו, איזה אנשים טובים אנחנו, היינו רגישים שמנו לב, כאילו כל הכבוד לנו כזה. מישהו ברחוב לידינו היה איזה, ואנחנו הגשנו עזרה, וכזה מרימים לעצמנו. לא, זה obvious. תוך כדי גם עולה לי שאמרתי לך ברגע שאתה נהיה כזה, אז הסביבה שלך באופן טבעי גם נהיית כזאתי. ואחת האימהות סיפרה לי, אימהות מהגן של טנטון, שאחד הילדים בגן של טנטון, מי שלא יודע, כאילו תוך כדי הטיפולים זכינו לכמה הפוגות, ובהם כמובן שטנטון דבר ראשון רצתה ללכת לגן גלי, כאילו לא הייתה שאלה שזה מקום קסום עם צוות מבורך ומהמם, וזה כל פעם זה גורם לי עוד פעם להגיד, כאילו תודה נכון. על המקום המדהים שטנטון גדלה בו, ולא הייתי משנה כלום ושום דבר באנשים שעטפו אותה. כל שליח הוא מבורך, באמת. נכון. והגן של גלי זה היה כמובן איזשהו מין ביצת הפתעה של טנטון. ובאחת הפעמים, הגן של גלי הוא חופף בעצם, יש להם גדר משותפת עם הבית ספר היסודי. ואימא של אחת הילדות סיפרה לי שאחת הילדות חזרה אליה הביתה ואמרה לה, אמא, את יודעת מה היום בגן? מה? אחד הילדים מהבית ספר צעק לטנטון, הם גם קראו לה טנטון, צעק לטנטון, היי, ילדה, את קרחת. ורבקה המתוקה הזאת אמרה לו, יש לה שם ולא קוראים לה קרחת, קוראים לה טנא. והיא לקחה את טנא הצידה, כאילו הרחיקה אותה מהילד הזה. ואת יודעת, באותו רגע רק רציתי לפקוט על זה שמישהו העז בכלל לפגוע בילדה היפה שלי. ומצד שני אמרתי, טנטון זכתה שחברים שלה יגנו עליה ויראו בה משהו הרבה יותר גדול מהנראות החיצונית. את יודעת, ילדים, זה דבר כל כך טהור. לא סתם זה מהפנט להיות לידם. הם בלי טשטושים ובלי איזה שהם, אין להם שום, את יודעת, הם הגרעין הטהור, והיא הרגישה איך החברים שומרים עליה ואוהבים אותה כמו שהיא. זאת אומרת, הם צמצמו מהר מאוד את הפער. את יודעת, זה גיל כזה שאתה מתחיל לזהות את הגוף שלך ואיך אתה נראה וזה כן בייס את טנטון, אני אשים את זה על השולחן, זה בייס אותה, היא רצתה שיער כמו של רפונזל, היא כל הזמן דיברה על זה. נכון, וגם היה לה. היה לה, לפני. השיער מטורף וארוך לא פרופורציונלי בכלל. ממש. תמיד צחקנו שהוא כאילו היה ממוצע לכל השנים שהיא הייתה בלי. ממש. 3 שנים שהיא הייתה עם, שיער היה כל כך ארוך שזה שכולם היו נפעמים ממנו, ממש. והיא זכתה להרגיש מה זה כשהחברה שומרת עליה ואוהבת אותה. אוהבת אותה, היא אהבה ללכת לגן. כאילו היה לה הזדמנויות להישאר איתי בבית בהפוגות, לצאת לאן שאנחנו רוצות, והיא בחרה ללכת לגן. ואז אני חוזרת לסיירת טנא, כן. ששמרית האהובה שלנו יצרה, אני אפילו לא יודעת איזה חיברה, יזמה. נכון. שבעצם סיירת טנא, זה כמו שאמרנו, ראשי תיבות של טוב לב, נתינה ואהבת חינם. ממש. וזה בעצם קבוצה של מתנדבים, שמתחלפים כל שבוע או כל יום. מתחרים, ממש סיירת. ממש סיירת, שהתפקיד שלהם זה בעצם להסתובב בהפסקות, בכל הפסקה, ולעבור קבוצה, וילד, ולראות שאין ילד שהוא לבד, או שהוא עצוב,
או שלא טוב לו, או איזשהו מריבה בין קבוצות. ויש ממש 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 הדרכה וכלים איך לעזור לאותה קבוצה להשלים את הפער ולצמצם, או לפתור מריבה, או איך לעזור לילד. את יודעת, ואני מקבלת תמונות, תמונות וסרטונים שאני רואה את הקבוצת צעירת טנס, שהם לקחו את אחד הילדים שהיה עצוב והיה לבד, וכנראה גם לא רצה... רגע, נסביר, הם עם וסטים וזה, ויש להם לוגו. של פואדוב. עם פואדוב, וסיירת טנס. זאת אומרת, יש... וואי, דולי, אנחנו מדברות על זה, והגוף שלי... אני יודעת. והיא שלחה לי סרטון של ילד שסיירת לקחה אותו הצידה, כי הוא כנראה גם לא רצה להשתייך לאף קבוצה, ונתנו לו משימות ספורטיביות לעשות. וואו. ואני מקבלת סרטון של הסיירת עם הווסטים הצהובים האלה, שכתוב על זה סיירת טנא, עם האימות של הפועדוב בענק, ואני רואה את הילד הזה מחייך. ואחת השכנות באה אליי ואומרת לי, את לא מבינה, הנכד שלי חזר ואמר לי, סבתא, את מכירה את סיירת טנא? וואי, זה פשוט מדהים. אני כאילו אומרת, את יודעת, דולי, כאב של הורה על אובדן של ילד, זה בור ללא תחתית, באמת. נכון. אני לא מנסה לייפות את המציאות, אני גם לא כזאת, ואני גם לא מוכרת פה לוקשים, זה לא. אבל אני חושבת שהדבר היחידי שמאפשר לך להחיות את עצמך, ולא רק להתקיים, זה להמשיך את האור שהנשמה הגבוהה הזאת נתנה כאן, והיא עוד קיימת. אני לא מסרבת, כאילו אני מסרבת לבוא ולהגיד, זה נגמר, ואנחנו לא נפרדנו ולא נפרדים מטנטון לעולם. כמו שאמרנו, לא סתם קוראים לפודקאסט הזה בממד אחר. היא כאן בממד אחר, ואנחנו חווים אותה גם מממד אחר. אבל בגוף היא לא כאן, ואנחנו מחויבים כנשמה שנמצאת בתוך גוף להמשיך את זה. והסיירת טנא הזאת, היא כל כך טנטון, כאילו שמרית, יש בה נבואה, אני אומרת לך, היא אפילו לא יודעת כמה היא כיוונה גבוה, ושמרית תקשיבי לי טוב, כי זה גם הולך להתפרץ, כי זה חובה בכל בית ספר, כי הכל מתחיל משם. את יודעת, בואי נלך רחוק גדולי, הפוליטיקה, אנשים שאמורים להיות מכובדים ומדברים כל כך לא יפה. צריך סיירת טנא בכנסת, חבר'ה. צריך סיירת טנא חד משמעית. זה קצת נראה לי מה שחסר. בלי להיות פוליטיקאים נראה לי, זה בסיסי שזה יהיה בכל מקום. ממש, גם בלי פוליטיקה, גם בלי אפס אינטרסים, אני באה ואומרת, עולם מתוקן, זקוק לסיירת טנא. ממש. זקוק לאדם לצאת מעצמו, אפס אינטרסים. לנקות אגו, לנקות, את יודעת, כאילו, אגו זה בא עם העלבויות וכאילו מגננות למיניהם. שנייה לבוא, נקי, ולראות את האחר. סבבה, לא חייב להסכים אחד עם השני. יש דרך, והילדים האלה יכולים ללמד את המבוגרים לאיך לפתור בעיות בדרך טובה וחברית ומכבדת. אני חושבת שגם, את יודעת, לתת את האחריות הזאת, אני בטוחה שגם הילדים בסיירת טנא, אף אחד מהם הוא מן הסתם לא כולם נמצאים בשיא שלהם, בטח לא חברתית או רגשית, או כל אחד מה שהוא מגיע. זה כאילו השדרוג הזה של המורים החכמים שקשורים של ילד קשה, מגייסים אותו אליהם, אומרים לו בוא תעזור לי שיהיה זה, שקט וזה. זה כאילו ה-rise up של הדבר הזה, זה כאילו level up, בוא נגיד ככה. לקחת ילדים ולהאמין בהם ולתת להם אחריות להיות שותפים בתיקון עולם, חד משמעית. כן, אין יותר תיקון עולם מהדבר הזה. וזה לא סתם כנראה על הבח העיסוק הזה סביב ילדים שהם סביב מצבים חברתיים, בוחרים לא להיות פה, להבין עד כמה הדבר הזה הוא משמעותי. ודרך כזאת שליחות, דרך כזאת אחריות שאתה צריך לקחת, זה עושה גם להם. זה עושה גם להם. זה לא רק משפר את המצב עם ילדים שבאמת מזהים שקשה להם. הרי בסוף הכל דלתות מסתובבות. אנחנו רגע פה, רגע שם. הילד הזה שהוא בסיירת טנא, יום למחרת הוא יכול להיות הוא, הילד העצוב בפינה. נכון. והידיעה הזאת היא שיש לו גם כוח להשפיע על אחרים, וגם זה נותן ביטחון שיש מישהו אחר שיראה אותו, הופך את כולנו להיות הדבר הזה שהוא אחד. הרי בסוף אנחנו אחד. הפאזל הזה שאנחנו מדברים עליו, וגם העלית אותו ודיברת עליו, על העם ישראל הזה, אי אפשר להתנתק ממנו. זה לא יאמן לך כל כאילו המילים מפוצצות והסיסמאות והכאילו קלישאות, לא קלישאות, הם פשוט הופכים להיות אמת חיה, כשמתמודדים עם כזה דבר, הכל מתנקה, בדיוק כמו שאתה אומרת, הכל מתנקה, וזה כאילו כל הדברים הגדולים שעליהם גדלים, פתאום הופכים להיות נכון. הלחם שלנו בבוקר, שלנו לפחות. נכון. אתה לא יכול לחיות בלי זה. ההבנה הזאת שאנחנו פאזל אחד שלם, באמת באמת, ואנחנו, כל אחד החלק הזה בפאזל, יש בו חלק חסר, ויש בו חלק שהוא אקסטרה, שאותו הוא צריך להשלים למישהו אחר. זה לא בטעות. נכון. זה לא בטעות, זה לא במקרה.
נכון. ונגיד שנייה אפילו משהו מתוך, אפילו הגישות הפסיכולוגיות היום, מגישות של פעם, שהן היו גישות יותר, זה נקרא גישה רפואית, שמסתכלים מגבוה, ואני המומחה, אני יודעת מה להגיד גם רופאים, גם מטפלים, גם כאילו אצלי נמצא הידע, בוא אני אעביר לך, אני אתקן אותך. הגישות היום הולכות ומשתנות יותר ויותר מתוך הבנה שכולנו אנושיים, אין אף אחד שמעל אף אחד. יש לנו ברגע נתון משהו לתת למישהו אחר. ורגע אחרי שאנחנו יוצאים מהחדר, יש למישהו אחר לתת משהו לנו, במקום שאנחנו חסרים בו. ההבנה הזאת שאנחנו לא יכולים אחד בלי השני, היא בסוף מה שיוצרת את הדבר השלם הזה. אנחנו לא יכולים להתבצר בעמדתנו, זה כבר, וגם זה לא, שוב, זה לא אקסטרה. זה שאנחנו צריכים להבין, זה לא אקסטרה, זה לא כאילו, אנחנו עושים טובה. לזה. זה הדבר. נכון. זה הדבר. אני חושבת שדווקא בשנתיים האחרונות, מתוך ההתמודדות המאוד מאוד קשה, גם של המלחמה, ואנחנו חווינו את זה עם טנטון, ההבנה הזאת היא שאנחנו חייבים אחד את השני. אנחנו חייבים אחד את השני, אנחנו לא יכולים בלי. אנחנו לא יכולים בלי. זה הכוח. אנחנו חסרים, ואנחנו גם לא מקיימים את עצמנו, ואנחנו לא נותנים את החלק החוצה שאנחנו מחויבים לתת. אנחנו מחויבים לזה, זה לא בטעות, זה לא במקרה. אני חושבת שטנטון התנהגה ככה בחיים שלה כל הזמן. כל הזמן. היא גם, שוב, גם ידעה לאפשר לנו לתת לה, וגם מאוד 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 לא ויתרה על לתת מעצמה בכל דרך אפשרית. נכון. פשוט ידעה למלא את החלק הזה בפאזל שלה, בכל מקום שהיא הייתה נמצאת בו. נכון. היא עשתה את זה כל כך בטבעיות, כל כך בטבעיות. היא הבינה מה הכוח שלה, אפילו ברמה שהיא הבינה מה המצב שלה. היא ידעה שהיא משהו מיוחד, היא ידעה שהיא מושכת אליה תשומת לב מעצם היותה, והיא ידעה מה לעשות עם זה. והיא עשתה את זה עם המון ענווה, אני חייבת להגיד, הייתה בה המון ענווה, וזה מדהים להגיד את זה על ילדה כזאת קטנה, כאילו ילד זה דבר שהוא לא, כאילו, לא מתעסק בזה עכשיו. גם קצת אינטרסנטי ילד, בסוף יש לו איזשהו נכון, בצורה טבעית, הוא הישרדותי, אמור לדאוג להתקיימות שלו. היה בה משהו עם הרבה מאוד ענווה, שהיא הבינה את המקום שלה, היא הבינה איפה יכולה לתת, היא הבינה שהיא מחויבת לתת, והיא לא פספסה. נכון. היא התעקשה רגשית, אני חייבת להגיד, היא זיהתה אצל כל אחד כל הזמן מה הוא מרגיש. נכון. ואני זוכרת שבתור, עוד שהיא הייתה ממש קטנה, אם אני לא טועה, היא הייתה בת 1.5 או משהו, אני זוכרת שהיה איזה יום אחד, שהיינו ביחד באיזה ארוחת שבת, ואני ישבתי כזה על הספה, ופתאום היא קמה, לא זוכרת מאיפה היא הייתה, פתאום היא קמה, והיא התקרבה עליי, ממש שמה לי יד על הפנים, וממש הרגישה אותי, עד שכזה הדופק שלי נרגע, וממש הסתכלה לי בעיניים, ילדה, אני מדברת על ילדה פיצית. היה לה את הסנסורים האלה. שוב, כאילו היא לא בזבזה זמן, ב5 שנים קטנות, היא עשתה מה שאנשים עושים בשלבים מאוד מתקדמים. היא זיהתה את זה כל הזמן, את יודעת, את אומרת לי את זה, ואני נזכרת בחיים, זכרונו לברכה, אח של אהרון. נכון. שחיים, לצערנו, התעבר עם השנים, ולאט לאט נלקח ממנו יכולות פיזיות, ולבסוף הוא גם בחר לו להיות כאן. והיה איזה יום אחד, זה היה גם בשבת, שחיים לא היה בטוב. הוא היה עצוב, הוא היה כועס, הוא היה זעוף, ובצדק, לא שופטת. והוא ישב על הקורסה, והוא לא רואה, הוא 100% עיוור. וטנטון גם הייתה בסביבות 1.5 שנה, כי עוד כרם לא נולד. והיא התקרבה אליו, ונגעה לו ברגל, הוא לרגע קפץ. אבל הוא זיהה שזאתי, הוא הרגיש את השיער הארוך שלה. היא פשוט טיפסה עליו, והניחה עליו את הראש. היא התמסרה אליו, בלי שהוא ביקש. הוא בכה, הוא הזיל דמעות בשקט שלו, כי מי שמכיר את חיים יודע שהוא מאצ'ו, ופשוט ירדה ממנו. הרגישה שזהו, וירדה ממנו. וזה עשה לו מין ריסטארט כזה, ואני מסתכלת מהצד, ואני אומרת לעצמי, מי זאת הילדה הזאת? מה זה? מה זה דולי? מה זה? ממש. אף אחד לעולם לא יבין, גם אף אחד לא יבין שהכדור אור הזה הגיע מתוך חושך עבורי מאוד גדול, והיא פשוט רק הפיצה אור. אמרתי לך את זה גם לפני, אני מקנה בה. אני מקנה בה שב5 שנים היא נתנה פה עבודה בעולם הזה, וגם היא עשתה את זה כמו פיה, היא פיזרה נצנצים בכל מקום.
בכל עבר. ואני שנייה רגע חוזרת למקום הזה שאמרת שכל אחד צריך לתת ממה שיש לו. תדעו לי, לפני הכסף, לפני שכסף נהיה כשטרות, שקלים וזה, פעם היו מחליפים סחורה בסחורה. נכון, סחר חליפין. כן, לי יש חיטה, לך יש תרנגול, נכון. בוא נתחלף. וזה הכי כאילו טבעי שבעולם, אני אתן לך את מה שגידלתי בתוכי, ושאני זקוק, כאילו, שיש לי ממנו שפע, אבל יש לי חוסר ממה שלך יש, בוא נתחלף, תן לי משלך, אני אתן משלי, יהיה לנו מיקס מבורך. ממש. יהיה לי בבית בזכותך גם חיטה, וגם תרנגול, וגם לא יודעת מה, כאילו, את מבינה? בסוף, כל אחד והסוף שלו, כמו שאמרנו פודקאסט קודם, שהוודאות היחידה היא שהגוף הוא לא נצחי, אתה לא משאיר בעולם כלום חוץ מטוב. עכשיו, יש לך את יכולת הבחירה, וגם דיברנו את זה בפודקאסט הקודם, גורל אל מול ייעוד. יש את הגורל שזה המכתוב שלך, אין לך יכולת השפעה עליו. אבל הייעוד שלך, שלשמו באת, עליו אתה יכול להשפיע. אתה יכול לעשות את זה בטוב ובאקסטרה, ואתה יכול לעשות את זה או לא לעשות את זה, ופשוט למצוא את עצמך חסר. כי הלב מתרחב ויש הרגשה של שלמות כשאתה מונח במקום הנכון. ואני חוזרת לסיירת טנא, ואני אומרת, משם זה מתחיל. לגמרי. הניצנים מתחילים שם, אנחנו רוצים חברה מתוקנת, עולם טוב יותר, משם אנחנו מתחילים, זה על מה אנחנו שמים את הדגש, על מה אנחנו שמים את העיקר. ג'את, כאילו, זה דור של טיק טוק ואינסטגרם ולא יודעת מה, וזה במה שיכולה להיות כלי הרס, והיא יכולה להיות מקפצה לאור וטוב. נכון. וכשאני מסתכלת על הילדים האלה, ואני אומרת, מה עבר עליהם בראש? אני מבינה שאנחנו לא מספיק נתנו מקום לטוב. וחובה היא עלינו. החובה היא עלינו. את יודעת, מי שנמצא במקום שלם, אני אקרא לזה, ואני עושה במרכאות, כי כל עוד אנחנו בעולם הזה, אנחנו לא שלמים, אבל מי שנמצא במקום שהוא חושב שהוא שלם, שיש לו שגרה של עבודה, ילדים בריאים בבית, פרנסה, שהוא יכול להרשות לעצמו להתלונן על עומס בעבודה ועל ילד שחולה בבית וגרם לו ליום מחלה, נגיד, הוא לא מרגיש את הצורך על פניו של לתקן משהו. מי שנמצא בחוסר, מי שנמצא באובדן, מבין שיש פה משהו שחייב לקרות ולא יכול להישאר במציאות כמו שהיא. וכמו שאמרתי, שיש את האמא הזאת שאיבדה את שני ילדיה אז, והיא פשוט דופקת על כל דלת בבית, ומנסה לקרב את הגאולה. מנסה לקדם את הגאולה. בזה שהיא אומרת, שומעים? אנחנו יודעים מה יקדם את הגאולה. אהבת חינם, איפה אתם? איפה אתם? זה בכוח שלנו, זה אפילו לא בן אדם למקום, זה אפילו לא... את יודעת, זה אנחנו, זה ביכולת שלנו. די עם השנאה הזאת. די עם ה... את יודעת, הרבה יותר קל לאהוב מאשר לשנוא, כי האפקט של אהבה הוא הרבה יותר חזק. בלשנוא, הצד השני לא מפסיד כמו שאתה מפסיד, אבל הרגע שאתה סוחב איתך, נכון. הוא שני רגש הצדדים מפסידים. כל כך קשה, כל כך קשה. ממתי הפסקנו לאהוב, או לפחות לא לאהוב כמו שאתה שונא? מה קרה לנו? אני חושבת שהבשורה הזאת שטנטון הביאה איתה, ולא סתם זה ראשי תיבות שהם בחרו, זה כאילו meant to be, אני אפילו לא יודעת כאילו איך זה לא obvious. זה כל כך מה שהיה בה, היה בה טוב, כי היא הייתה בראיית הטוב באחרים ממש. הייתה בה אהבת חינם גדולה מאוד, מאוד, ומתוך זה הייתה בה נתינה. כאילו היא הבינה את כל המתכון לדבר הזה, כן. שאם רואים טוב במישהו, אז מצליחים לאהוב אותו. אהבת חינם, באמת. נכון. מעצם היותו. ואז נותנים לו. פשוט כי הלב רוצה לתת. זה תנועה טבעית שלנו. את יודעת מתי רואים את זה בצורה הכי פשוטה? רואים את זה על כשתינוק נולד. כאילו, תשאלי הורה שתינוק נולד, בדיוק אנחנו זכינו שהצטרפה אלינו אחיינית חדשה. נכון. ליובי ועדן. אז אולי בגלל זה עולה לי. למה נותנים? למה אוהבים בכלל תינוק שנולד? הוא לא עשה כלום. הוא לרוב... דורש. כן, כאילו, הוא לרוב לא, הוא עוד לא, כאילו, מה שנקרא, הוא עוד לא הכי חמוד. במקרה הטוב הוא ברור. כן. הוא לא מגניב, הוא לא מצחיק, הוא לא נותן משהו, הוא לא עושה משהו. למה אוהבים אותו? למה? ואם אני אשאל אותך, למה את אוהבת את הילדים שלך? למה? מה התשובה שלך תהיה? זה אהבה שאינה תלויה בדבר. ככה. למה? ככה. זה חלק מהחומר
שהקדוש ברוך הוא שם בתוכנו, שאנחנו נוכל להתקיים בעולם הזה, שקוראים לו באמת אהבה ללא תנאי. זאת אהבת חינם, אהבה ללא תנאי, שאתה כאילו לא משיג ממנה כלום. נכון. אבל אתה מתמלא ממנה מעצם היותך. כי זה בעצם החומר הזה שמשותף לכולנו. כולנו כאן חלק אלוקא ממעל, ואם אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא טוב והוא אהבה, זה החלקים שהם גם מופיעים אצלנו. גם בצורה הכי פשוטה. זה גם מה שמושך אותנו בסוף לעשות טוב אחד לשני. אנחנו רוצים לתת טוב. הורה רוצה לתת לילד שלו. למה? ככה. ככה. כי יש בו טוב שרוצה לצאת החוצה, כי יש בו אהבה, אהבת חינם לדבר שהופיע בעולם, ויש בו רצון לתת. רק ככה אנחנו מתקיימים. אגב, כשאנחנו גדלים, אנחנו הופכים להיות מחפשי אהבת חינם בעצם. בכל מקום שאנחנו מגיעים אליו, בסוף מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים להצליח להיות אנחנו, כמו שאנחנו, בלי להתאמץ, כן. בלי לנסות להיות משהו אחר. זה מה שנקרא להיות אותנטיים. בשביל שנוכל לקבל אהבה שהיא אהבת חינם, שהיא לא תלויה בדבר, לא בהצלחה, לא בכישלון, לא באיך אנחנו מתנהגים, או מוצלחים, או נראים, או מה אנחנו מספקים, או נותנים. בסוף כשאוהבים באמת, באמת, אהבה של הורים לילדים, אהבה בין בני זוג, אהבה בין כל מערכת יחסים שהיא אמיתית, אם שואלים אחד השני, למה אתם אוהבים אחד השני? בסוף, אם זה עמוק, התשובה היא תהיה ככה. לא בגלל משהו. לא כי אני מקבלת מזה משהו, לא כי משתלם לי, לא כן. כי זה עובד, לא כי, יש פה דבר, לא, למה ככה? החומר הזה הוא כל כך יקר, באמת, הוא כל כך יקר, הוא כמו קסם, שאנחנו פשוט, אנחנו בחיפוש אחריו כל הזמן. ואני חושבת שהתחושה שלי מטנטון הייתה, בגלל זה אולי היינו מכורים אליה, אנחנו עדיין. וואו, התמכרות קשה. פשוט מכורים. אבל בריאה. נכון, ברור. אני יכולה להפסיק מתי שאני רוצה. ממש. לא רוצה להפסיק אף פעם. אגב, מכורים אנחנו לא אנונימיים גם, אנחנו צועקים בכל. לגמרי גלויים. כן. כי אני חושבת שהיה בה משהו שאפשר לכל אחד שהיה לידה להיות הוא, באמת, באמת, להופיע את עצמו כמו שהוא, כי היא הופיעה את עצמה כמו שהיא. נכון. וזה לבד, פשוט באמת קרה הקסם הזה. ואז שמקבלים אהבה אמיתית ללא תנאי, אתה לא רוצה לעזוב את זה. נכון. שאתה לא רוצה לעזוב, אתה רוצה להיות ליד זה כל הזמן. נכון. וזה החלק שחסר לנו, שאנחנו מתגעגעים אליו היום בגוף, מוחשית, אנחנו רוצים להרגיש אותה ולנשק אותה ולחבק אותה, ואי אפשר, אין שם לגעגוע הזה, אי אפשר לתאר את התחושה העמוקה הזאת של הגעגוע. אבל כן, הדבר הזה שנטמע בנו והולך איתנו, זה כאילו אי אפשר לעבוד עלינו. טעמנו את הטעם הזה. כן. אנחנו יודעים מה זה אהבה אמיתית ללא תנאי. נכון. בעוצמות, אגב, בעוצמות מאוד גדולות. ואני חושבת שהסיירת טנא הזאת, אם היא הולכת עם אהבה ללא תנאי ככה, זה המנוע. כאילו, זה הדלק של הדבר הזה שאמור נכון, לנסוע. נכון. זה יותר מזה, זה אפילו לפקוח את העיניים לדור הצעיר, ממש, הניצנים האלה, לחשוף אותם כל הזמן, בעין אחת שתמיד מסתכלת החוצה, לראות נכון. מי צריך משהו, אם נכון. צריך משהו, איפה אני יכול לתת מעצמי, ואיפה אני יכול לחזק במקום שיש למישהו קצת חולשה, נכון. או, את יודעת, דולי, את בטוח זוכרת את זה. לאבא היה קטע, כל פעם לפני שהוא היה הולך לישון, או כאילו, הוא היה חושב עם עצמו מה היום הוא עשה טוב, וכמה טוב הוא הצליח נכון. לעשות למישהו אחר. והוא באיזשהו מקום, כל פעם שהוא דיבר איתנו על זה, זה גם לי לרצות להיות כזאת, כאילו, אין סיכוי שיעבור יום, בלי שאני חושבת לעצמי בלילה, אם קצת עזרתי למישהו אחר, אם הייתי מועילה במקום שמישהו היה צריך בו עזרה. נכון. עכשיו, אני חייבת להגיד שזה עובד לשני הכיוונים, כי אם אתה לא מתמלא מזה, אז אין לך את המנוע, כי זה לא כמו אהבה לילד שלך, שהיא ללא תנאי, שהמנוע אף פעם לא נגמר, אלא כשאתה יוצא כלפי חוץ לסביבה, זה תמיד איזשהו תזרים לשני הכיוונים. אתה נותן מעצמך, בעצם ההסתמכות הזאת, השמחה של מישהו אחר, אתה מתודלק מזה לפעם הבאה. נכון. ואת יודעת, אני כל הזמן אומרת לעצמי, למה שזה לא יהיה מנוע החיפוש שלנו? דולי, תקשיבי, את יודעת כמה נחשפתי לפני יום כיפור לסרטונים כאלה קצרים, את יודעת, כולם כזה לקראת יום כיפור, כמה סרטונים ראיתי של השנה, דבר ראשון,
אני קודם כל מבקשת מעצמי סליחה. למה, ממי? חסר לך ממי לבקש סליחה? את יודעת מכמה אנשים אני צריכה לבקש סליחה, איזה רשימה ארוכה יש לי? לא הבנתי. איך הגענו לדור שאנחנו, קודם כל, שנייה בודקים איפה נעים לי, איפה טוב לי. הלו, החיים האלה קצרים מדי, כדי שתתבחבש עם עצמך ותבין איפה זה פוגש אותי. סבבה, נכון. צריך להיות מונח במקום הנכון שלך, אבל הלב שלך יתרחב במקום הנכון. תסתכל קצת החוצה. ואני מבטיחה לך שברגע שתסתכל החוצה, אתה תלמד על עצמך הרבה יותר טוב מכל דבר אחר. ולא תסתכל החוצה מתוך מקום של למי יש יותר, למי יש פחות, הדשא שלה לא, לא, לא. תסתכל החוצה באיפה אני בייחודיות שלי, יכול לצבוע בצבעים היפים והייחודיים שלי במקום אחר. נכון. כי אין כמוני, אני כל הזמן אומרת, בשבילי נברא העולם. באותה נשימה אני מחזיקה אנוכי, עפר ואפר, אבל בשבילי נברא העולם. אין עוד אחת כמוני, אין עוד אחת כמוך. אנחנו ייחודים, תחשבי, זה פס ייצור מטורף, זה דול. נכון. זה פס ייצור מטורף, אלוהים הוא גאון, באמת, הוא גאון, כאילו, הוא מייצר פה דמויות כל כך שונות, נכון. בכמויות וכל כך ייחודיות, שאיך אמרת, הפאזל הזה של התמונה שאפשר למסגר אותה אחר כך, אי אפשר בלעדיהם. נכון. אי אפשר. ואני אומרת, תצאו מעצמכם, לא בשביל איפה המימוש העצמי שלי, ואיפה אני מפתחת עצמי. סליחה על הביטוי, לא לוקחים עצמך שום דבר לקבר. מה אתה כן משאיר פה? אתה משאיר את האור שהופעת בעולם. נכון, שהוא ייחודי לכל אחד, וגם אני חושבת שזה הטבע שלנו. אני רוצה להגיד משהו, אני דווקא לא חושבת שצריך להתאמץ בשביל זה. אני חושבת שזה דווקא הטבע שלנו, רק צריך לחשוף את זה ולגלות את זה. או לא להתעקש עם זה, לא להתווכח עם זה. כמה עשית בשביל עצמי היום? לא. כמה עשית בשביל האחר היום? אל מול הדבר. לא כביטול עצמי, בסדר? כל זה הפחד. זהו, אז גם, את יודעת, עולה לי משהו להגיד, כשאני חושבת דווקא על טנטון, שזה לא מבטל את הצורך שלנו בלמלא את עצמנו, כל אחד במה שהוא צריך למלא את עצמו. אף אחד לא אומר, תיתנו מהדלי שלכם גם אם הוא ריק. לא. אני אספר שטנטון ידע מאוד גם לשמור על עצמה. מאוד. מאוד. היה לה רגעים שהיא ידעה להגיד, אני הולכת לחדר, אני צריכה להיות לבד, אני רוצה לחשוב, או ידענו שהיא רוצה לנוח. אני צריכה להיות לבד. כן, היא אמרה. עכשיו, זה לא היה דרמטי, זה לא היה איזה... היא ידעה שיש רגעים שהיא צריכה להתען בהם, היא צריכה להתמלא בהם. היא לא ניסתה להיות משהו שהוא לא. היא ביקשה גם שלא ידברו איתה. בדיוק. וזה הזמנים שהיא גם אמרה, זה התנאים שאני זקוקה להם בשביל להתמלא. אני גם אומרת לכם אותם. זאת אומרת, גם אל תנסו לחפש. אני צריכה זמן, מרחב, מקום, שקט. וממש היינו צריכים לבקש רשות. היינו צריכים לדפוק בדלק ולשאול, טנטון, אפשר כבר להיכנס? לפעמים הייתה אומרת לנו כן, לפעמים לא. וזה היה מדהים, השיפט הזה שהיא ידעה לעשות, בשנייה שהיא כבר הרגישה שכאילו היא התמלאה, והיא כזה קיבלה את הכוחות שלה, היא ממש מ-0 ל-100. היא הייתה יוצאת החוצה כאילו במלוא הדרה, והיא הייתה נותנת לנו רשות, ואנחנו היינו איתה ביחד, והיא ממש ידעה לכבד את עצמה, ואת מה שהיא זקוקה לו, בשביל להופיע את עצמה במקסימום. ואני לא יודעת למה זה הדימוי שעולה לי, אבל פשוט העציץ הזה נמצא מולי, ואני חושבת על העציצים שאני מגדלת בבית, אלה ששרדו אחרי המלחמה, כן, שפו להם. כן. זה ממש היה רק החזק שורד. חצי קקטוס, יש בהם איזה זן באמת, רק החזק שורד. חזרנו אחרי המלחמה, אחרי חודשים שהיינו מפונים. כן. אמרתי, לא יודעת מה נשאר מהעציצים, וואלה, מחזיקים מעמד. כן. יפה. אבל כן, הם צריכים את התנאים שלהם, המתאימים. ואני מודה, אני כאילו, אם אצלי הציצים מתים, הם מעודף אהבה, יש לי נטייה להטביע אותם, כאילו, למלא אותם במים, והם לא צריכים את זה, הם צריכים את מה שהם צריכים, בשביל להצליח, לצמוח ולהתפתח ולגדול, ואנחנו רק צריכים לאפשר להם את התנאים שהם צריכים. נכון. ויותר מזה, אני חושבת שיש משהו בעציץ שגדל בתוך הבית, שזה מעין חממה מסוימת, אני זוכרת שכשהלכתי למשתלה וקניתי כמה עציצים, ורציתי לבחור כאלה עם פרחים, כזה, אני זוכרת שאמרו לי במשתלה, תראי, את יכולה לקחת אותם הביתה, אבל אם הם בתוך הבית, לרוב לא יישארו הפרחים. יישאר הירוק, ילך ירוק, אבל הפרחים לא גדלים בתוך הבית. זוכרת שאמרתי להם, למה? כאילו, מה חסר להם בתוך הבית? אמרו, ככה זה, כאילו, פרחים לבנים כאלה יפים, זה לא... ואני כאילו אמרתי לעצמי, אין מצב, אני לוקחת את העציץ הזה, אני רואה, כולו מלא פרחים לבנים, אין מצב שלא... שמתי אותו בבית והשקעתי בו בעדינות, בלי להטביע. ובאמת ככל שעבר הזמן, כל הירוק שלו נשאר, והפרחים שלו לא. וממש עשיתי ניסוי, והיה שם שהוצאתי אותו החוצה. והפרחים שלו חזרו לפרוח. וכאילו
כאילו, אם באנלוגיה הזאת, כי האדם עץ השדה, אני באמת חושבת שיש לנו הרבה מה ללמוד מהטבע, אין דבר יותר טבעי בסוף מלראות צמח. גם אנחנו, הנשמה שלנו היא בסוף טבעי, צריך מה שנקרא רק לא להפריע, לא להרוס, כמו שהיית אומרת על טנטון, רק לא להרוס. נכון. ואני חושבת באנלוגיה הזאת, כמה לפעמים אנחנו צריכים את השקט שלנו בתוך הבית, בשביל להתחזק רגע ולייצר איזה בסיס, אבל באמת, אנחנו פורחים כשאנחנו יוצאים החוצה. אנחנו מופיעים במלוא הדרנו באמת, רק כשאנחנו בחיבור לסביבה שלנו. וממש היה אפשר להרגיש את זה על טנטון. היא הייתה, אם יש כזה אחוזים בהופעה שלה, היא הייתה יכולה להיות 20, 30, 40, 50, 60 אחוז איתנו בבית, בתוך המשפחה, אבל כשהייתה יוצאת החוצה ופוגשת אנשים חיצוניים, היא הייתה מביאה את 100% שלה. היא פשוט הייתה פורחת. כאילו כל הפרחים שלה היו מופיעים, היא הייתה במלוא הדרה, והיא מימשה את הפוטנציאל שלה במקסימום כשהיא הייתה החוצה. עכשיו, אני מעיזה להגיד גם פה משהו בתור אחותך, כי דיברת מאיזה בית כל אחד מגיע. בסוף טנטון גדלה בחממה שלך ושל אהרון. את גדל בחממה של אבא ואמא, ואהרון של ההורים שלו, והשילוב הזה ביחד בסוף, היא גדלה בחממה שלכם. ואין מישהו שיותר פורח בחיבור שלו החוצה, מהבית הזה שהיא גדלה בו. אתם מופיעים את עצמכם, ואנשים יודעים את זה, כל מי שקרוב לכם יודע את זה. זה, כמו שאני אומרת, זה באמת, זה הבית חב"ד שלנו, זה הבית הישראלי שלנו, הבית חב"ד שלנו, בקופנגן שבכפר מימון. אתם באמת מופיעים את עצמכם במקסימום, כשאתם מחוברים לעם ישראל. החלק שלכם בפאזל הוא כל כך גדול וכל כך משמעותי לתת החוצה, שזה בלתי נמנע. יותר מזה, אפילו נכון שהרגשה שאת אף פעם לא, את לא ב100% שלך, אם את לא מופיעה את עצמך, כמו שאת אמורה להופיע את עצמך, אולי גם בגלל זה הפודקאסט, אולי גם בגלל זה, כאילו זה צריך לצאת החוצה. יש ירוק. יש ירוק. כן. אבל זה לא פורח. הפורח הוא כשזה במגע עם הבחוץ. ואני חושבת שכל אחד מאיתנו יודע את המינונים שלו. אנחנו לא צריכים לראות כל אחד כמו השני, ממש לא. כל אחד יודע באמת. לא יכולים. לא צריך. גם לא צריך. לא יכולים. נכון, אנחנו לא יכולים ואנחנו גם לא צריכים, באמת. כל אחד יודע מה באמת החלק שלו בפאזל שהוא צריך להופיע החוצה. כשזה קורה, וכשהם מרגישים את זה, פשוט באופן טבעי, לא להתעלם. שם אנחנו מחויבים. שם אנחנו צריכים להיות סיירת תהנה, אמיתי. כשיש לנו משהו להופיע החוצה, והנשמה שלנו מרגישה את זה, והיא יודעת שזה משהו שאנחנו אמורים לעשות, לא לפספס אותו. כי באמת החיים פה קצרים. וזה באמת לא מלנכולי, זה לא, טוב, אז כולנו חושבים שאנחנו הולכים למות מחר, ולא. הכל יכול לקרות לכולם כל הזמן. לא מתוך אובדנות או דיכאונות. דווקא מתוך מקום של ניצול מקסימלי של הזמן שלנו פה. ואני חושבת, אם אני לא טועה, שהארי הקדוש אמר את זה, שמה שקשה לך בעולם זה התיקון שלך, ומה שטבעי לך זה הייעוד שלך, זה השליחות שלך. מה שטבעי לנו, ומה שפשוט לנו, עם הכישורים שקיבלנו, עם היכולות שהן מיוחדות רק לכל אחד בקומבינציה האישית שלו, זה הדבר הזה שאנחנו חייבים לעשות אותו. זה הטבעי שלנו. כן. וכל אחד יודע גם שהטבעי שלו הוא לא הקשה לו לעשות, הוא הפשוט. מה שמדהים שלאחד, הטבעי שלו זה מה שקל לו, ומישהו אחר זה בדיוק הדבר שהכי קשה לו לעשות, כן? זה היופי. אני חושבת שאצלכם זה מאוד מאוד מובהק, ובסוף טנטון שיופיע את זה לעולם, היא עשתה את זה בצורה כל כך נוכחת, שאי אפשר לפספס את זה. כן. הלוואי וכולנו נהיה סיירת תהנה. אני שואפת לשם. ממש. אני יותר משואפת לשם, אני מרגישה מחויבת להפיץ את זה. כמו אותה אימא שהולכת ומעבירה לא רק בארץ, גם בעולם, ומנסה לקרב את הגאולה, לא כמשיחיסטית. את יודעת מה קראי לי משיחיסטית, זה לא מעניין אותי, אני מאמינה בקדוש ברוך הוא, אני מאמינה בבורא עולם, אני מאמינה בגאולה, אני מאמינה בה. אני מאמינה בבית המקדש השלישי, אני מאמינה בו. אני מאמינה בו ואני מאמינה שזה בזכות אהבת חינם. נכון. ואם לי יש, אני לא יודעת, אני מאחלת לעצמי שזה יקרה בדורנו, בסדר? זה הדלק שלי לקום בבוקר. נכון. אוקיי? אני קמה בבוקר מתוך מחשבה של אולי היום תבוא גאולה. נכון. ואני אפגש בטנטון. יש כל כך הרבה אנשים היום שזקוקים לגאולה פרטית, וגאולה שהיא לא רק פרטית, היא הפרטי שהוא הכלל עם ישראל. אבל המקום שלי היום, אני יודעת, שזה להופיע את טנטון. בממד אחר, אבל להופיע אותה. ולא חסר מה להופיע. והילדה הזאת,
הביאה איתה תיקון עולם. ממש. היא הייתה שלמה. לכן היא פה ל5 שנים, אני לא מנסה לפרשן את הקדוש ברוך הוא, ואני גם לא מסכימה עם מה שנעשה כאן. אני אימא עצובה וכואבת ופצועה, אבל אני יודעת בדיוק מה קיבלתי לידיים שלי. נכון. ואני יודעת איזו זכות עצומה זאתי, לצפות מהצד, ופשוט באמת להתמלא גאווה ולהתמלא, הלב מתרחב ומתמלא. ואני לא אעצור. עד שהוא יחליט, עד שהייעוד שלי, את יודעת, אני לא מתחייבת פה לכלום ושום דבר, אני מתחייבת לכאן ועכשיו, להווה המתמשך הזה. אני יודעת שאני אעביר וימשיך את אנטון הלאה, ואני יודעת שבראשית ברא אלוהים את העולם, וכולנו על ציר הזמן, והתפקיד שלי הוא לקחת את כל הדבר המתוק הזה, המיץ פטל, הוויטמינצ'יק, המרוכז הזה בתוך הכוס, נכון. ופשוט להעביר אותו הלאה. ואנחנו נהיה שם, ואנחנו עושים את זה. ובאותה נשימה אנחנו גם נזכיר את המתחם, את הכרם שנתנו, שזה שילוב של אדמה, שזה טבע, שזאת ילדת טבע ויחפה, ילדה יחפנית טבע, שהייתה כמעט כל בוקר קמה, והולכת לגן. בימים שסבא שלה היה לוקח אותה, היא הייתה מגיעה לפרדס, אוכלת איזה 8 קלמנטינות זן צצומה. נכון. עד שסבא אבא היה עוצר אותה, ורק אז היא הולכת לגן, הייתה נקייה, אבל לגן היא כבר לא הגיעה נקייה, היא הגיעה עם מיץ כתום לכל עבר, אבל מאושרת, עם חצי קוקו, חצי נעל, חצי לא יודעת מה. נכון. ילדות מהממת ומאושרת, אז נתנו כרם, וזה הולך ומתהווה לו מתחם טיפולי מהמם, שהוא בעצם מאפשר לקבוצות עם איזשהו מחנה משותף, בין אם זה עצוב להגיד, אבל זו האמת. יתומים, אלמנות, פוסט-טראומטיים. קוראת לזה שבורי לב, אבל המטרה של המקום זה ריפוי הלב, שבעצם המקום מציע תוכנית טיפולית בשילוב של טבע וקרמים, ביחד עם אוכל טוב. זאת אומרת, לגעת בכל משהו שבנשמה, בגוף, בלב, בטבע, תוך כדי שהפרויקט עצמו מכיל גינת גן ירק לילדי הגן. מדהים. שהם יתפעלו אותה, ואנחנו שם, ואנחנו על זה. ממש. ובאותה נשימה אני אומרת לקדוש ברוך הוא שומע, דווקא מתוך אובדן בחרת, לא מקובל עליי, אבל תראה אותנו. אנחנו עושים את זה. וזה מעל ומעבר. ליטרלי, מעל ומעבר. אני מרגישה שההתנהלות שלנו היא על אנושית, ולא כי בחרנו להיות על אנושים. כי נקפה עלינו, כי זה הגורל שלנו, אבל אנחנו ממשיכים את הייעוד שלנו. ממש. וטנטון כולה טוב נראה ונגלה. ואני אוהבת אותה בכל הלב שלי. ואני אוהבת אותך, ואני אוהבת אתכם. ואני אוהבת אותך. וניפגש בפודקאסט הבא. לגמרי. מעל ומעבר. מעל ומעבר.